שלום צביקה ושלום לכולכם. השבוע נפתח עם בשורה להורים. חוק חינוך חינם מגיל 3 עבר השבוע בממשלה, ויישומו יחל כבר בשנת הלימודים הבאה. 21 שרים הצביעו בעד ו8 נגד הקיצוץ בתקציבי משרדיהם שיממן את החוק. על פי התוכנית, מכל משרד יופחתו 4% מהסל התקציבי. במסיבת עיתונאים לאחר האישור הביע ראש הממשלה בנימין נתניהו שביעות רצון מהמהלך, ואמר שמדובר בתיקון עיוות היסטורי. עם זאת הבהיר כי המהלך לא יבוא על חשבון תקציב הביטחון, שאף יקבל תוספת. דוח טרכטנברג במקור דיבר על כך שהמקורות לפעולה החשובה הזאת של החינוך יבואו מבין השאר, או בראש ובראשונה, מתקציב הביטחון. אנחנו באים כאן ומוסיפים 3 מיליארד שקל בגידול ריאלי לתקציב הביטחון. וזה גידול משמעותי. והקיצוץ הזה יגיע לאישור סופי בוועדת הכספים של הכנסת, ובאותו עניין יושב ראש ועדת הכספים חבר הכנסת משה גפני הודיע השבוע כי לא יקדם את הדיון על הקיצוץ הרוחבי ללא פתרון סוגיית המים לנכים. זו חובתנו ואחריותנו כחברה לתת מחיר מיוחד לשכבות המוחלשות, לנכים ולבעלי צרכים מיוחדים. מי שלא חווה מקלחת עם בן בית שהוא בעל פיגור שכלי, לא מבין כמה זמן המקלחת הזאת לוקחת. פשוט המים יש שם אנשים עם רצון טוב, אבל בסופו של דבר משרד האוצר הוא זה שמחליט מה יהיו התעריפים, מי יקבל הנחות, עם מי מנהלים מסע ומתן. הדברים נאמרו במסגרת דיון על תעריפי המים. בדיון עלו כמה סוגיות. בין היתר חבר הכנסת גפני חשף כי בשיחות סגורות עם האוצר הציעו לו שיעלו לכולם את תעריף המים כדי לממן את הנכים והחלשים. גפני סירב להצעה, וכך הובטח לו שההנחות ימומנו על ידי האוצר ולא על ידי האזרחים. ובעניין אחר, בבית הדין לעבודה התקיים השבוע דיון בעניין עובדי הקבלן במעמד נשיאת בית המשפט, השופטת נילי ארד. יושב ראש ההסתדרות, אופר עיני, ביקש שיאפשרו להסתדרות לשבות, ולו רק כדי להאיץ את המסע ומתן מול האוצר, שנותר תקוע כדבריו מאז שבית הדין לעבודה אסר עליהם לשבות. אם בית הדין יאפשר לנו ללכת עד הסוף כדי לנסות לצמצם את התופעה הבזויה הזו, אני מקווה שנלך ונצליח. הכל תלוי בבית הדין. עדיד וגורל עובדי הקבלן בישראל נתון בידי בית הדין לעבודה. מחוץ לכותלי בית הדין התקיימה הפגנה של פעילים חברתיים, ביניהן דפני ליף, שהבטיחו לבחות עד אשר יימצא פתרון. עם הדברים האלה אנחנו סיימנו. נאחל שבוע טוב עם בשורות טובות לכולכם. בחזרה אליך צביקה. שרון אמן, תודה רבה לך.